הנה, ענדי יון. לא ממש הצטרדתי. אני צועקת כאילו, למה אני תמיד? אני צריכה להחליף למה שהיה! אז יובל, מה התחביב שלך? האמת? לנקות את הוואן. טוב, אז הדבר הכי טוב בלהיות פן בוואן, אני הקינג של הוואן פה בעצם. תקשיבו, אני באמת לא מבין מה הבעיה פשוט לעשות לנקות את זה. באמת, אתם מכריחים רצח, הוא כל היום עושה קריאצים ומפיץ פה כמו מגעיל, ואתם... פשוט תנקות את הוואן איתי! זה השיר הכי כיפי שתשמעו כל החיים שלכם. יואו, כמה כיף לי, אני כל כך נהנה מהחיים האלה. יש לי מלא כסף, וואי איזה כיף לי, מלא נשים, יואו איזה כיף לי. יש לי ילדים וילדות וילדים וילדות, כיף, כמה כיף. אם אתם חושבים שכיף לו, אז אתם זורקים, כי כיף לו. כיף לי. אם אתם חושבים שלא כיף לו, אז אתם טועים, כי דווקא כן כיף לו. יואו, איזה כיף, חצוצרה ברקע ואני בלונה פארק. שני הדברים שאני הכי אוהב בעולם, חצוצרות ולונה פארק. רמקול לימין מחובר. אני ווזיר שתפיע. פה, מה שאתם מעדיפות. כי את עכשיו אני יכול להגיד לך, בגלל הסטאפ הזה, אני לוקח שעה וחצי, כאילו, בקל. גל, זה באמת לקח שעה וחצי. יאללה, זה באמת לוקח שעה וחצי. זה לוקח שעה וחצי, אבל הם מתאמנים, אתה לא מבין? אני מציג לכם את פרנסין, אוקיי? פרנסין! עכשיו נראה ככה, פרנסין היא חתיכת דאק טייפ כרגע, כי אין לנו מישהו אחר.
הסט הפרסים היא כמו חיידק, אוקיי? זאת אומרת, החיידק, זאת אומרת, נגיד אני מתחיל לסיים עכשיו, אני לא אומר על מי אני שם את זה. אני בא למישהו, מעביר את זה אליו, במקום שהוא לא שם את זה. כשכולם רואים שלמישהו יש את פרסים, למישהו יש את פרסים, כולם חייבים לרבק אותו כל הזמן. נגיד, תמר עכשיו, יש לה עליה פרסים הפעלות חינוכיות, הפעלות חינוכיות. לא, עושים הפעלות חינוכיות. אני ומאיוש פה לא, שלי. אתה מדבר כמו זה. אני ומאיוש שלי פה. את רוצה שאני אדבר רגיל? הפעלות חינוכיות. לא, את צריכה לעשות את זה שלך. רגע, עם מה מתחיל? הפעלות חינוכיות! אני ומאיה ללא ספק המפקדים של הקרוון. יואו, עומר, איך אני מתה על התפקיד שלנו? יואו, אני כל כך אוהב את התפקיד שלי, כל כך שמחתי שקיבלתי אותו, באמת, תעבור עליי התפקיד הזה. כל הילדים הקטנים, כל החמודים האלה שרוקדים לי סביבי כל הזמן, אין, זה פשוט מדהים. אני אוהב שוקולד ועוגות גבינה וארטיק וואו, יואו, ספר! תדע זה לא הייתה הופעה, כל הקטע זה היה הפעלות חינוכיות. אז לזרום עם הדברים, זה ההערות שלי, יש לי משהו להגיד. אז כשעובדים עם ילדים... מה כן היה טוב, מה כן משמרי, מה היה נכון, יש בעיות קשב. איתי שכח ללמד את כל החלק של ה-Take step to the left, Take step to the right. כאילו, בלי להעליב או משהו, תמר יודעת, כאילו, דילגת קצת, עשית טאפ קלאפ ולא חזרת על זה איתם. ילדים קטנים, לוקח להם זמן כאילו לקלוט את זה. וגם אנשים שכחו לרדת מהקטעים כדי ללכת להחליף בגנים כדי שהם התחילו את הפעילות שלהם. היה הרבה פשלות של כאילו שלא כולם ביררו. למה אני לא יהודי? Money makes the world go around, the world go around, the world go around. Money makes the world go around, it makes the world go round. Amaka yena pakora. מה את אוהבת בלהיות אחראית על העמדת מכירות? האמת שזה ממש כיף, ומתאים לי כזה, כי אני אוהבת להיות מסודרת, ואתה יודעת, להתעסק בכל הדברים האלה, גם צריך מלא אחריות. עושים כל מה שאני אומרת, ושומרים על הציוד כאילו קדוש, באמת, קדוש. כן, אני רואה. אז סבבה לנו. יובל, איך נועה רוקדת? נועה? כן. ממש כאילו. אז אותי, אז אצל נועה זה. אפשר תשומת לב. ככה, אז זה. לא תשומת לב. I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my יאללה, משמור. יאללה, משמור. רגע, די טובה. איפה אחרית? אתה יודעת איפה אחרית טובה? איתה. מישהו ראה אותה בכלל? זאת שמתה? רגע, מי? אחרית טובה. איפה אחרית
אני זוכרת לפני שבועיים. הייתה אחת כזאת, נכון? משהו עם הסרט, לא. משטרה. זה נגמר בנון. האצבע, הצפון אף אחד עומרי. לא ספר. שמות של עומרי מרפלת. בואו נלך למצוא אותה! יואליסטים, הסתכלו עליי. קצת פוקרים. תגידו, מה התחביב של איתי? מה איתי אוהב? איתי יש לו קטע כזה, הוא לא שר כמו כל באופרה.